אנחנו נצטרך להתעלם מהשיער הזה כי אני עכשיו קמתי. בכל מקרה, הסרטון הזה הוא קצת שונה כי אני רוצה להראות פה שלא תמיד זה הולך כמו שרוצים. על הקליפ הראשון עבדתי בערך מהשעה הראשונה שהגעתי לשם. זה עוד השרון שוב, מי שלא הבין. עבדתי על הקליפ הזה, לא הצלחתי להשיג אותו בסוף. אכפתי קצת בפול, עשיתי קפיצה כזאת כמו שרציתי לעשות, זה היה נחמד. אחר כך ניסיתי ברספין. ומבר ספין, תנו לי להגיד לכם משהו, התרגיל הזה, אני נותן לו יותר מדי קרדיט ואני חושב עליו יותר מדי לפני שאני עושה אותו והוא לא באמת כזה קשה, כן? חשבתי עליו יותר מדי לפני שהייתי לעשות אותו ופשוט התחרפנתי, שתי הזריקות שאתם תראו בסרטון זה הפעמיים שבאמת כאילו זרקתי את הכידון לעשות את הבר ספין ופשוט לא הלכתי, לא הצלחתי את הקליפ הראשון, לא הצלחתי את הבר ספין וזה לא היום הכי טוב בשבילי ויש גם ימים כאלה ואתם תראו שיהיה לכם ימים כאלה ואני לא כאן בשביל להסתיר את זה שלפעמים לא הולך לי יקר כמו שאני רוצה אז על זה הסרטון הזה, זה לא תמיד הולך כמו שרוצים וזהו, מקווה שתהנו ממה שלא צריכתי לעשות ומהעצבים שלי בסוף כי חשבתי יותר מדי במקום לזרוק ואני מקווה שזה לא יקרה כמו שזה קרה בסרטון הזה יותר pictures. No photos allowed. Dai. Come on, let's see. Come on.